טוב, אנחנו נתחיל. אז ערב טוב לכולם, וערב טוב לסיני, המרצה שלנו הערב, למי שלא יודע. ערב טוב. סיני, הרומן בינינו בעניין הספציפי הזה, התחיל כשהוא כתב לי שאדם מת באמת רק ביום שבו מת אחרון האנשים שעוד זוכרים אותו. ואני מצאתי איזה פרפרזה על המשפט הזה שאומרת ששום, זה פחות או יותר אותו דבר, אבל יותר פוזיטיבי, שום בן אדם לא נשכח מן הלב כל עוד יש מישהו שזוכר אותו. האמצעי היעיל ביותר לזכור היא ההנצחה, אמצעי ההנצחה וטקסי ההנצחה. הנצחה פרטית לזכרם של קרובי משפחה וידידים, והנצחה קולקטיבית לזכר אירועים בתולדות האומה. זה לא מקרה שבפסקה הראשונה של אגדת פסח, סליחה, של אגדת הפסח אנחנו מוצאים כתוב, מקרא קודש זכר ליציאת מצרים. זאת תכלית הקריאה בהגדה של פסח. זהו במשפט מתומצת אחד, האירוע המכונן בהולדת העם היהודי. למעשה רוב חגי ישראל, למעט ראש השנה ויום הכיפורים, הם אירועי זיכרון והנצחה, של אירועים בהיסטוריה היהודית, מדורות ל"ג בעומר, הדלקת הנרות בחנוכה, בניית הסוכה, סוכות. לצד הצפירה לזכר קורבנות השואה והנופלים במערכות ישראל בימינו, כל אלה אמצעי זיכרון והנצחה של אירועים קולקטיביים בחיי העם היהודי. היה מי שאמר, ואני די נוטה להסכים לזה, כי תרבות הזיכרון וההנצחה שהתפתחה בישראל המודרנית, היא אחד מן ההישגים היותר בולטים של התרבות הישראלית המתחדשת אצלנו. אבל גם ברמת הזיכרון וההנצחה הפרטית, התפתחו דרכים רבות לזכור ולהנציח את יקירינו, ועל כך כמובן סיני ירחיב את הדיבור. ולא בלי הקשר, גם יום עיון אגו דוקומנטים שאנחנו מתכננים ונקיים בשבוע הבא ביום 15 במאי, הוא מוקדש לאמצעים ספרותיים שמשמשים את חוקר שורשי המשפחה לשם זיכרון והנצחה. וחזרה להרצאה של היום, סיני יזכור 15 דרכים שונות לזכור ולהנציח, והוא גם ימליץ על אמצעים מתאימים למי ומתי. מה שחשוב לנו כמובן זה שהוא יקשור את שיטות ההנצחה למחקרים גנאולוגיים. כמה מילים על המרצה, סיני זילבר משלב מזה שנים רבות את התמחותו בעולם ההייטק בתפקידי ניהול חברות בינלאומיות, יזמות וייעוץ, יחד עם מחקרים משפחתיים ואישיים חובקי עולם. הוא גם פעיל מאוד בהתנדבות לטובת הקהילה. לאחרונה מוביל סיני מיזם חדשני ומרגש בנושא הזיכרון האישי, הקרוי בשם Memories. סיני, בבקשה. וואו, אחרי הקדמה כזאת, אני לא צריך להגיד כלום. ערב טוב לכולם, תודה שאתם פה, אני מכיר כמעט את כולם, זה ממש טוב להיות בין חברים. ההרצאה של היום היא על גבול הגנאלוגיה, היא זיכרון עם הקשרים גנאלוגיים, היא לא ממש גנאלוגיה, היא על גבול הגנאלוגיה. אוקיי, אז בואו נתחיל. אנחנו מדברים על הסוד לשימור והנצחת זיכרון יקירנו, אנחנו מדברים על הנצחה, ובואו נתחיל. האמת שאחרי ההקדמה של משה אין לי הרבה מה להוסיף, למעשה יש פה את כל מה שהוא דיבר, אני גם שמש היום בהתנדבות יושב ראש עמותת יוצאי דוד אורדוק, יש לזה קצת הקשרים הנה, אבל העיסוק העיקרי שלי היום זה מה שאתם רואים פה בשורה האחרונה, שזה Memories Plus, ואנחנו נגיע גם לזה, גם במהלך ההרצאה. אז משה אמר בהתחלה, בהקדמה, שהמתים לא מתים באמת עד אחרי האחרון שזוכר אותם. אני רוצה להוסיף לזה, וזה אמר ג'ורג' אליוט, האמת שזה ג'ורג' אליוט, אבל זה סופרת. יש לה שם גברי, אבל זה הייתה סופרת. אני רוצה להגיד משהו נוסף, אחר,
שאדם מת כאשר לא נותר מי שיזהה תמונה שלו. ובהקשרים הגנולוגיים אנחנו יודעים שבהרבה מחקרים אנחנו מוצאים תמונות, אנחנו חפרים, מחפשים, מוצאים תמונות, והחוכמה היום זה לא למצוא תמונות בארגזים שיש לנו בבית בבוידם, אלא לזהות את האנשים. התמונה שאתם רואים פה היא בערך בת 70, 75 שנה, מצד ימין זאת אימא שלי, ומצד שמאל אין לי מושג מי זאת האישה הזאת. פשוט אין לי שום מושג. ואין לי את מי לשאול, אין לי את מי לשאול, אני לא מכיר אף אחד שיודע לזהות אותה, אז אני מניח שזוכרים אותה או מישהו זוכר אותה, אבל בהקשר של זיכרון, אני לא יודע מי זאת, לא יודע מי זאת, אני לא יודע אם זה משפחה, אני לא יודע אם זה חברה, פשוט לא יודע שום דבר, כל מה שאני יודע שמצד ימין זאת אימא שלי, וזה בטיילת בתל אביב. ואני יודע פחות או יותר את התקופה, בגלל שזה ככה נראתה פחות או יותר בשנת נישואיה שהייתה 1950. אז זה מה שרציתי להגיד על הזיכרון, שזה לא רק שהאדם האחרון שעוד זוכר, אלא האדם האחרון שיודע לזהות, לזהות את התמונה. אז בואו נראה, על מה נדבר היום, וגם חשוב להגיד על מה אנחנו לא נדבר. אז מה התוכן? אנחנו הולכים לדבר על שיטות זיכרון והנצחה בעבר, בהווה ובעתיד, הדגש הוא על ההווה. נזכיר בשתי מילים על העבר, נזכיר עוד פחות מילים על העתיד, כי העתיד אנחנו יכולים לדבר הרבה, אבל אנחנו לא יודעים, ונתרכז בעיקר בהווה. הנצחה, למעשה ההגדרה של הנצחה זה דבר נורא פשוט, זה בעצם זיכרון אקטיבי, לקחת את הזיכרון ולעשות איתו משהו, לא רק לזכור אלא לבטא אותו באיזושהי צורה. אנחנו נדבר על הנצחת אנשים, לא נדבר על אירועים, לא נדבר על הנצחת מקומות, ונדבר על הנצחה של אנשים מן היישוב, כלומר אני לא מדבר על אנשי ציבור, או לא על בן גוריון שיש שדה תעופה על שמו, ולא נדבר על עופר שיש בניינים על שמו, בתי חולים על שמו, אנחנו נדבר על הנצחות לאנשים, אני לא רוצה להגיד אנשים פשוטים, אבל אנשים מן היישוב שרוצים לזכור ולהנציח אותם. ובהקשר של מה שמשה אמר, לא נדבר על הנצחה קולקטיבית, כלומר, לא על ימי זיכרון ולא על דברים קולקטיביים בהקשר של אומה או מדינה או קבוצה גדולה, אלא בהקשר האישי בלבד. עוד מילה לפני שנתקדם, ההרצאה הזאת במקור נבנתה לפני כשנה, כלומר, לפני שנפל עלינו מה שנפל עלינו באוקטובר. יש דברים שהתפתחו מאז ואני אזכיר אותם במהלך ההרצאה גם אם הם לא כתובים בתוכה, אבל שמתי לב להרבה דברים שהתפתחו בחצי שנה האחרונה בנושא הזה, ואני אזכיר אותם במקומות שצריך, שאפשר צריך להזכיר. אז כמה מילים על העבר. אנשים הנציחו כבר בעבר על ידי, המילה מצבה כבר מופיעה בתנ״ך בהקשר של קבר רחל. ויצב יעקב מצבה, כתוב במפורש, יש פה את הפסוק, מספר, אפילו מספר בראשית, ויצב יעקב מצבה, אז המילה מצבה כבר מוזכרת מזמן, ומצבה זה לצורך זיכרון, כדי לא לבוא למקום ריק, או למקום כלשהו, או למקום שלא קשור, כלומר, זה התפקיד של המצבה, ואפילו אדם שהקים לעצמו מצבה בחייו, זה אבשלום, ויש פה ציטוט מספר שמואל ב', על ויקרא למצבת על שמו, ויקרא לה יד אבשלום, זה אותו יד אבשלום שאנחנו כולנו מכירים בירושלים, ומצבה פיניקית שהיא מאוד מאוד עתיקה, אז זה הסיפור של מצבות. למעשה, אם מדברים על מקום קבורה כמקום שהוא לצורך הנצחה וזיכרון בצורה יותר משמעותית, אז אנחנו מכירים את כל האתרים האלה, הפירמידות כמובן שימשו לא רק כקבר, אלא כמקום שיזכרו וינציחו, ולא סתם עד היום נוסעים לראות את אחד משבעת פילי תבל האלה, או הטאג' מהל, או בקפיצה קצת יותר לימינו, אני לא יודע כמה הם שמעו על משפחת פוזננסקי, משפחת פוזננסקי הייתה המשפחה היהודית העשירה ביותר בעיר לודז' בפולין, אנחנו רואים פה מתחם בבית הקברות היהודי בלודז', לא יודע כמה מכם ביקרו שם, אבל הדבר הזה שאנחנו רואים פה בתמונה מצד שמאל מאוד מאוד בולט. אין ספק שהם רצו שיזכרו אותם, וזה אכן עובד. לדעתי זה, המבנה הזה הוא בין 100 פלוס שנים, לא הרבה יותר, לדעתי בטח לא יותר מ-150 שנה, אבל משפחת פוזננסקי היו משפחה של, היה לה מפעל טקסטיל ענק בעיר לודז', וספק שהם היו משפחה
העשירה ביותר שם, אז זה דוגמה להנצחות. מתקדם הלאה או אפילו אחורה, פסלים ותמונות. אז אנשים היותר מפורסמים אולי דאגו להביא פסל שיפסל את דמותם כדי שהיא תישאר. אבל יש גם תמונות, אני לא מדבר על המונליזה, שכמובן פסל צייר מאוד מפורסם, אבל גם תמונות אחרות של אנשים שלא היו אז כמובן מצלמות, אבל זה הדרך שהיה, שאנשים מראש אמרו, בואו נראה איך יזכרו אותנו, ואולי אפילו גם לאחר מותם שכרו צייר כדי שיצייר את הדמות אפילו על פי זיכרון ותיאורים. אז נקפוץ לימינו, זה היה העבר. אז אנחנו הולכים לזכור שיטות שונות להנצחה, ואנחנו ננתח כל אחת מהשיטות. מה המשמעות שלה, מה זה בעצם אומר, איך עושים את זה, איך זה מבוצע, יתרונות וחסרונות של כל שיטה, וגם נדבר על עלויות. כל העלויות, זה חשוב לדבר על עלויות, כי כל אחד רוצה לחשוב, אוקיי, איך אני מנציח את זה ואיך אני מנציח את זה, אז נדבר גם על עלויות, כי לא על דווקא עלויות מדויקות, אבל אנחנו נדרג, ובואו נראה איך נדרג. אז אלה הפרמטרים, אנחנו כל שיטה שנזכור, אנחנו נצמיד לה איזשהו ציון בנושא תפוצה, כלומר, מה רמת החשיפה שלה בעצם? מה רמת החשיפה? המשכיות, האם זה משהו מקובע או זה משהו שמתפתח? כלומר, זה משהו שמתפתח ולא הוא אותו דבר כל הזמן, נדבר על המחיר, ולכל אחד מהפרמטרים האלה אנחנו ניתן אחד מארבעת הציונים, האם זה small, medium, large או extra large. נשמע קצת תיאורטי מה שאני מספר, אבל ברגע שניכנס לכל אחד, אתם תראו כמה זה ברור, אני פשוט רק רוצה לנרמל את כל הדברים שאנחנו נדבר עליהם, ואז תראו שיהיה קל מאוד לבטא את הדברים האלה עבור כל אחת מהשיטות. זהו, אז אנחנו בעצם ניגשים לעיקר. אז נתחיל בשיטה הראשונה. השיטה הראשונה זה איזושהי פעילות מחזורית. אוקיי, יש אדם שהלך לעולמו, אנחנו רוצים לזכור אותו, לא רק לזכור, אלא גם להנציח. ואז מגדירים איזושהי פעילות מחזורית, ורואים פה שתי דוגמאות. אחד זה מרוץ, יש הרבה פעמים מרוץ לזכר. מרוץ לזכר מישהו, אז יש פה דוגמה למרוץ לזכר שחר שלו, באלוני הבשן, שקורה מן הסתם כל שנה. בצד שמאל רואים הרצאה לזכר משה יהודה הדביר. אתם רואים שזה הזמנה להרצאה במלאת 25 שנה לפטירתו. אז קודם כל הדגש הוא שאפילו אחרי הרבה, כל כך הרבה שנים עדיין עושים את ההרצאה הזאת, והמשפחה עושה את ההרצאה הזאת פשוט כל שנה ביום הזיכרון. הנושא הוא שונה, הנושא הוא חינוכי, זה תמיד נושא חינוכי, אבל כל שנה זה הנושא הוא אחר. אז בואו נדבר על מה זה, דוגמאות. אז יש לנו מרוץ, יש לנו צעדה, זה יכול להיות איזשהו יום עיון, זה יכול להיות גם מלגה, כי מלגה היא מחזורית, היא כל שנה לסטודנטים. מה המשמעויות? צריך לארגן, יש פה צורך בארגון. כלומר, זה לא משהו שקורה מאליו, זה לא מאמץ חד פעמי. זה מאמץ שצריך לחזור ולחזור עליו כל שנה. במקרה של הרצאות, אתה צריך כל שנה לחפש מרצה, במקרה של מרוץ, אולי לא צריך לחפש רעיון אחר, אלא פשוט רק להזמין למרוץ כל שנה. מן הסתם זה מוגבל במספר השנים, כי בסופו של דבר מי שעושה את זה, זה המקורבים המיידיים, ואז במשך השנים הולך ונגמר. אני יכול לספר לכם על מישהו שאני מכיר, שהלך לעולמו לפני 30 שנה בערך, וכל שנה הייתה שירה בציבור, כהנצחתו, ולדעתי זה נגמר בערך לפני 5 שנים. אז זה מוגבל בזמן, בכל זאת זו שיטה שמוגבלת בזמן. יש דברים מהסוג הזה שמחייבים ארגון יחד עם איזשהו גוף ציבורי. אז אם אתם רואים את ההרצאות, זה יחד עם בית ספר תורני, אם זה מרוץ, לפעמים צריך לארגן את זה יחד עם הרשות המקומית ולתאם. כלומר, זה לא משהו שהוא עצמאי על ידי המארגן, אלא זה מחייב גם תאומים נוספים. ומצד שמאל למטה אתם רואים את הפרמטרים שהבטחתי לכם ואת הציון של כל אחד. אז מבחינת תפוצה זה בינוני. כלומר, כמה אנשים יכולים להגיע למרוץ או להרצאה כזאת? ההמשכיות היא די גבוהה, כי גם כל שנה יכול להיות נושא אחר. כלומר, זה לא משהו שהוא מקובע והוא כל שנה אותו דבר.
המחיר הוא בינוני, זה תלוי מאוד בנושא. אם מרוץ, אני לא חושב שצריך לעלות הרבה, הרצאה, משלמים למרצים או לא משלמים למרצים. המחיר הוא מאוד משתנה, אבל אני מדרג אותו בינוני. עוד מעט ניגע קצת במספרים, אז אני גם אסביר יותר למה אני מתכוון בבינוני וגבוה ונמוך. אז זו הדוגמה הראשונה שקורא לה פעילות מחזורית. השיטה הבאה של הנצחה זה מיצג פיזי. מיצג פיזי, הדבר הכי נפוץ שאולי אפשר לדבר עליו, הוא לא יודע כמה רואים אותו בארץ, אבל בחו"ל רואים אותו המון, וזה הקדשה של ספסל בגן. עכשיו, זה מאוד טבעי לאנשים שאהבו לטייל או לטייל בגן, אז לוקחים ספסל, משלמים כמה לירות לעירייה ושמים עליו שלט, והשלט הזה הוא לזכר זה וזה. ליד הספסל אתם רואים דוגמה שהיא די, אני לא יודע להגיד מוזרה, אבל היא מאוד ייחודית, של חלל צה"ל שריונר ממלחמת יום כיפור, שמשפחתו פשוט לקחה דגם מוקטן של טנק ושמה אותו בחצר הבית. ואחרי שההורים נפטרו, העירייה העבירה את הטנק הזה לאחד מגינות העיר, וזה נמצא בקריית אונו. אבל זה בפירוש מיצג פיזי, מאוד מיצג פיזי. הדוגמאות שלמטה הן דוגמאות מעניינות, כי הן נלקחות מבתים במושב, מושב שקיים בערך מקום המדינה, ופשוט שמו שלט, אם זה סלע יפה, או שלט יפה עם הסבר, מי בעצם גר בבית הזה בעבר. ואז אפילו שזה כבר דור שני או שלישי, או אפילו הבית נמכר אולי אפילו לאחרים, זה יפה לראות בעצם מי היה גר בבית הזה. זה פחות מעשי בבתי מגורים, בבניינים, אבל בהחלט במושבים, בקיבוצים, ביישובים קטנים, זה בהחלט יפה לזכור אנשים ככה על ידי מיצג פיזי של בבית שבו הם גרו פעם. אז כאן הדברים שוב גם יכולים להיות תלויים בשיתוף פעולה עם איזשהו גורם ציבורי. זה נושא שצריך לתחזק. שלט על ספסל זה דבר נורא פשוט. עץ ביער קק"ל יכול להיות עץ, רק כמו שאתם יודעים, עץ זה דבר שהוא לא בהכרח יציב לאורך שנים, קורים כל מיני דברים לעצים, אבל יש דברים שהם יותר יציבים, יש דברים שפחות יציבים. התפוצה של זה היא כמובן יחסית קטנה, כי רק מי שעובר שם, כמה אנשים עוברים כבר בגינה בגן. ההמשכיות היא גם קטנה, בגלל זה זה שמאל, כי למעשה זה משהו שנעשה פעם אחת וזהו. זה הדבר, זה לא משתנה משנה לשנה, זה לא מתפתח, זה לא גדל, אין פה צדדים חדשים שבאים לספר על דמותו של האיש שאותו רוצים להנציח. וגם פה המחיר הוא בינוני, זה מאוד דומה לשיטה הקודמת, וזה השיטה של המיצג הפיזי. בואו נעבור הלאה, והשיטה הבאה זה מה שאני קורא לה רישום הנצחה. כלומר, כאן אני לא ממציא משהו חדש, אלא אני בעצם מייצר איזושהי תעודה לזכר, אם אנחנו מדברים על הדבר הכי נפוץ וידוע, זה רישום, יש ספרי קק"ל, אני לא יודע כמה מכם יודעים, אבל יש ספרי כבוד של קרן קיימת, יש גם ספרים שונים, יש לי, נדמה לי, ספר הזהב וספר אחר, יש להם ספרים שונים, ואפשר פשוט לקנות הנצחה בספר הקק"ל. בואו נראה איך זה נראה. תגידו לי רק אם רואים את המסך שלי, כי אני לא בטוח שנעשה share גם לזה. רואים את המסך? רואים זה אז בסדר. אנחנו רואים למעשה את האתר של קרן קיימת. האתר של קרן קיימת, ופה אנחנו רואים דוגמה לרישום בספר הזהב. איך זה נראה? יש פה רישומים שונים, אני לא אעבור עכשיו לכל מיני רישומים, אבל אתם יכולים, בכוונה אני מפנה לפה כדי שתוכלו לחפש אחר כך מי שמתעניין ולראות בתוך האתר של קרן קיימת. פרס על שם, אני עובר פה לאתר אחר כדי להדגים את זה. מרכז שזר מכריז על פרס על שם יובל היימן, וכל שנה נותן פרס לחוקר מסוים, גם זה האתר של מרכז שזר, אתם יכולים להציץ בו אחר כך. אם תרצו אחרי ההרצאה, אני אוכל לתת רשימה של כל המקורות וכל ההתייחסויות לשיטות הנצחה ולכל המקומות שאני קופץ אליהם, אני אקפוץ להרבה מקומות, כלומר כמעט כל שיטה אני אוכל להדגים דרך מקור חיצוני. אז מה המשמעויות של השיטה הזאת? זה פתוח לציבור.
אבל רק למי שנחשף. כלומר, אוקיי, אז יש דף בספר הכבוד של קרן קיימת, אבל מי רואה את זה? מי שהולך לחפש את זה. אם עושים חדר ייעודי או פינה בחדר במוסד, או חדר מחשבים, חדר מוזיקה, יש ספרייה, יש ספרייה בעיר, ואז מנציחים על ידי זה ששמים שלט בחדר המוזיקה או בספרייה, אז א', זה מאוד מקובל, לכן ההמשכיות היא שמאל. התפוצה מאוד קטנה, כי רק מי שמגיע לשם רואה את זה, או מי שיותר גרוע, מי שמחפש את זה. כלומר, זה לא מי שעובר במקרה, וזה לא חשוף להרבה מאוד אנשים. וגם מה שעוד מאוד חשוב, וזה גם בשיטות הקודמות שאמרנו, אין פה, אני לא מספר על האדם. כלומר, אני כותב את שמו, אני יכול לכתוב תאריך, אני יכול לכתוב אולי עוד איזה כותרת מייצגת, אבל אני לא יודע עליו הרבה. וזה צריך לזכור, וחשוב כשנדבר על השיטות האחרות, בעצם איזה שיטות מבטאות בעצם את הדמות. כלומר, איזה שיטות רק אומרות, אוקיי, היה איש, זה שמו, זה תאריך לידה, זה תאריך פטירה, ואולי עוד איזה מילה עליו, ולעומת שיטות שיבטאו ויציגו דמות שלמה של אדם ועל כל פועלו. אז במקרים האלה, למעשה כל מה שראינו עד עכשיו, זה דוגמאות שרק מדברות על פרטים, פרטים, אני לא רוצה להגיד להם פרטים יבשים, אבל פרטים מאוד בסיסיים על האדם. אז שוב, אני מסתכל בצד שמאל למטה, אנחנו מדברים על תפוצה שהיא קטנה, המשכיות שהיא מאוד נמוכה, בגלל שלמעשה זה מקובע וזה לא משהו שמתפתח. המחיר הוא בין small ל-large, כי לכתוב בדף של קרן קיימת, זה מחיר שהוא קטן, אני מניח שזה עשרות שקלים, לא חושב שזה יותר מזה. מצד שני, אם רוצים להנציח איזשהו חדר מוזיקה או חדר מחשבים בספרייה, אז יכול להיות שגם נצטרך להשתתף בהקמה של זה, אז זה יכול להגיע לעלויות יותר גבוהות. אז לכן העלות פה היא מאוד דינמית בהתאם לשיטה שנבחרת. אז זה מה שקראתי רישום הנצחה. השיטה הבאה אני קורא לה מעשים טובים. מה זה מעשים טובים? פה זה כבר כן יותר נוגע לדמותו של האדם, כי זה בא ואומר את הדבר הבא. האדם שאנחנו רוצים להנציח עשה משהו בחייו, נכון? בואו נעשה משהו שהוא מתחום הדברים שהוא עשה, ונעשה משהו שהוא קרוב לזה, כי דרך זה אנחנו ננציח אותו. אז אם זה מישהו שאהב מאוד לעזור לאנשים אחרים, אז אולי נחלק סלי מזון לאנשים נצרכים לזכרו, או שנקים איזושהי עמותה שתעשה דברים שקשורים אליו. אז בואו נראה שתי דוגמאות. אז יש לנו דוגמאות של חיילים בודדים, של עמותה שנקראת המרכז לחיילים בודדים, ויש פה פעילויות שונות של לזכר אנשים, ואת הפעילויות האחרות אפשר לראות פה בתחומי הפעילות, ולא ייכנס כמובן עכשיו לכל מה שמתואר פה, אבל זו דוגמה אחת בנושא של חיילים בודדים. דוגמה שנייה, אז לא יודע כמה מכם זוכרים, רינה שנר, בחורה שנרצחה בפיגוע טרור, והמשפחה הקימה מפעל חסד ותורה, עם הרבה מעשים שקשורים לדברים שהיא עשתה. יש פה שיעורים ויש פה טיולים, היא נרצחה במהלך טיול, אז יש פה פעילות שהיא טיול, אז זה מאוד מאוד מזכיר אותה. רואים פקל רינה, זה לא סתם איזשהו מסע רינה. אז בפירוש הם עושים פה פעילויות של... הם קוראים לה רינה, לא רינה, אלא רינה. רינה, סליחה, תודה על התיקון. אבל הם בפירוש עושים פה פעילויות שמאוד קשורים לדמות שלה, וזה דרך מאוד יפה, מאוד יפה להנציח אותה. אז זה מה שקשור למעשים טובים. סליחה, בואו ננתח את זה. התפוצה היא יחסית קטנה, כי זה רק מי שחשוף לזה, כלומר, אם חלקים סלי מזון, אז זה רק לאותם אנשים שמקבלים. התנדבות בבית חולים, זה רק מי שבאמת פוגש את המתנדבים. ההמשכיות גבוהה, נתתי לזה לארג' להמשכיות, בגלל שיש פה פעילויות שונות, וכל שנה גם, או כל הזמן אפשר להמציא פעילויות חדשות. אז עצם זה שניתן להמציא פעילויות חדשות, זה נותן את הדינמיות לשיטת הנצחה הזאת, שהיא מאוד יפה, מאוד יפה, וכל הזמן אפשר להמציא דברים חדשים
וזה מה שיפה בשיטה הזאת. המחיר, שוב, הוא מאוד משתנה בין small לאקסטרה לארג', כי ללכת להתנדב בבית חולים, אני מניח שזה לא עולה, אבל להקים מיזם, כמו שאתם, הדוגמאות של המיזמים שהראיתי פה, להקים עמותה ולהקדיש לזה מאמצים ופעילויות, יש פה השקעת כסף. אז זה הניתוח של השיטה הזאת, אבל השיטה הזאת, הדגש בה היא שכבר, היא כבר יותר מספרת על הדמות. זה לא רק להגיד איש ותאריך, שם ותאריך. נתקדם. שיר. קודם כל, השיטה הזאת נהייתה יותר ויותר נפוצה, ואני חושב שרואים אותה הרבה יותר בהקשר של הנצחה של אנשים צעירים, ורואים אותה הרבה מאוד בחצי שנה האחרונה מאז, מאז השבת השחורה ותחילת המלחמה. הרבה מאוד שירים נכתבו לזכר אנשים, לזכר חללים ונרצחים. הרבה מאוד שירים. אני פוגש המון, וזו שיטה שנהייתה יותר ויותר נפוצה. לפעמים זה אפילו לקחת דברים שהם כתבו ולהלחין אותם. לפעמים זה לכתוב שירים חדשים. זה מרגש מאוד. מוזיקה היא בהחלט אלמנט מרגש. מוזיקה זה אלמנט מרגש, אין שום ספק. התפוצה של זה היא עצומה, אקסטרה לארג', ברגע שיש שיר ושמים אותו ביוטיוב, ברור שזה כל העולם חשוף לו. זה רק עניין של מי מגיע לשמוע, וקל גם מאוד להפיץ את זה. ההמשכיות היא גם גבוהה, כי אפשר לכתוב עוד ועוד שירים. כלומר, השיטה היא שיטה, אבל אפשר לכתוב עוד ועוד שירים, להלחין עוד שירים. המחיר הוא בינוני, היום זה פעם בעבר, להקליט שיר זה היה ללכת לאולפן ולשלם למלחין ולשלם לכותב מילים ולזמר, זה היה פעילות מאוד גדולה בימינו, להוציא שיר, להפיק שיר, זה די זול, זה די זול להפיק שיר. בואו נראה דוגמה, יש פה שתי דוגמאות שנמצאות ביוטיוב. טייס, זה שיר לזכר טייס, טייס מסוק, שנפל. זה היה שיר, יש פה עוד שיר, לא יודע אם נתעכב על עוד שיר, אבל השיטה היא, אני יכול להגיד שהיא מאוד מרגשת, השיר יכול לדבר על הדמות, בדרך כלל גם השיר מדבר על הדמות, וזו שיטה מאוד מאוד נפוצה וגם, וקל להפיץ אותה, ולכן היא מאוד מאוד פופולרית, היא מאוד פופולרית והיא גם קל ליישם אותה, וכמו שאמרתי, היא לא יקרה. אז זה שיר. שיטה הבאה שהיא גם, אני רואה אותה מאוד נפוצה, וזה יותר ויותר נפוצה, שוב, בחצי שנה האחרונה, וזה ציור. כלומר, לבטא באומנות. באופן כללי, המשותף לשיר ולציור, זה תחום האומנות. כלומר, אומנות זו דרך מאוד, מאוד טובה לבטא הנצחה. אז פה אנחנו מדברים על ציור מקצועי, לקחת למעשה צייר מקצועי, או לקחת מישהו שעוסק בזה. צילום, בניגוד לציור, צילום הוא דבר שהוא מאוד, מאוד שטנצי. כל אחד יודע היום ללחוץ על הכפתור בטלפון ולצלם, ויוצא תמונה יותר טובה, פחות טובה, בסופו של דבר תמונות כמו שאתם יודעים יש היום במיליונים או יותר מזה. ציור זה משהו שהרבה יותר אותנטי, הוא הרבה יותר מבטא רגש, הוא יותר מבטא את הדמות. אולי זה גם בא מתוך העבר, הוא מבטא יותר משהו שהוא יותר עבר, הולכים למוזיאונים, רואים ציורים, לא הולכים, הולכים פחות למוזיאונים לראות תמונות, צילומים, אלא יותר לראות ציורים. זה בפירוש שנותן איכויות נוספות שאין בציור, וגם ניתן לבטא את זה. אז בואו נראה שתי דוגמאות. הדוגמה השמאלית היא של ציירת מאוד מקצוענית. אני
דיברתי איתה פעם, פגשתי אותה, שמה סמדר. יש לה אתר, כמו שאתם רואים, סמדר קאץ. יש פה דוגמאות של ציורים שונים. היא ציירה את סטנלי פישר, לדוגמה לציור אדם חי. אבל עשתה דוגמאות, יש פה דוגמאות שונות של ציורים שלה. מאוד מקצועי, זה שמן על קנבס. וכשאני מדבר על ציור, אני מדבר על ציור מקצועי, לא על שרבוט מסוים, אלא על צילום מאוד מקצועי. הדוגמה הימנית היא של צייר אחר, אני לא מכיר, אבל זה ציורים, בואו נאמר, אולי פחות מקצוענים מהדוגמה הראשונה, אבל רציתי להראות גם דוגמה כזאת. אבל יש פה ציורים בהזמנה אישית. זה יכול להיות שמן, זה יכול להיות צבעי מים, זה יכול להיות עיפרון, יש פה פשוט דוגמאות שונות. המאוד מקצועני זה כמובן שמן על קנבס. אם ננתח את הדוגמה הזאת, התפוצה היא מאוד מוגבלת, כלומר בסופו של דבר אנחנו לוקחים את הציור, שמים אותו באיזשהו מקום, אם זה בבית או במקום אחר, אז התפוצה היא מאוד מוגבלת, גם ההמשכיות מוגבלת כי זה חד פעמי, זה מאמץ חד פעמי. המחיר הוא בינוני, אני יכול להגיד לכם שצייר מקצועי ייקח כמה אלפי שקלים טובים על ציור כזה. ציורים יותר פשוטים יכולים להיות בסדר גודל אולי של מאות, 1,000 שקל, אבל צייר מאוד מקצועי, כמו הצד השמאלי, ייקח כמה אלפי שקלים טובים בשביל לייצר ציור אותנטי ואמיתי כזה. אז זה ציור. הנצחה דתית, מאוד מקובל, מאוד, אתם פוגשים את זה בכל מקום. הדבר הכי בולט בדבר הזה, זה שהמבחר הוא מאוד גדול. כל בית כנסת שאתם מגיעים אליו, אנחנו מדברים בהקשר היהודי כמובן, אבל זה אפילו לא רק בהקשר יהודי, גם כל, למעשה בכל מוסד דתי שאתם מגיעים אליו, בכל דת אתם רואים הנצחות. זה יכול להיות שלט פשוט שעולה, לא יודע, כמה מאות שקלים בודדים, וזה יכול להיות כל דבר אחר, יש פה רשימה נבחרת, דבר פשוט עד דבר יקר. עד לספר תורה, ספר תורה יכול לעלות מאות אלפי שקלים, זה בפירוש הוצאה מאוד מאוד יקרה, ולכן גם אתם רואים פה את המחיר הוא בין לארג' לאקסטרה לארג'. המשמעות היא יותר לסביבה, החשיפה היא קטנה, התפוצה היא קטנה, רק מי שמגיע לאותו בית כנסת, ההמשכיות היא מאוד נמוכה, כי זה משהו חד פעמי, זה יכול להיות אולי המשכיות... המשכיות היא קטנה, זה יכול להיות עדיין מחזורי, למשל עושים קידוש פעם בשנה לזכר. אבל בדרך כלל זה משהו שהוא חד פעמי, שלט או פרוכת או הקדשת ספרים. בסופו של דבר התפוצה היא מוגבלת, בדרך כלל רואים רק את שם האדם ואולי עוד איזה פרט או שניים עליו, אבל אין פה פרטים על הדמות, אין פה פרטים על האיש, אבל מי שמאוד קרוב לנושא הדתי, זה הדבר הכי טבעי בשבילו. לייצר איזשהו סוג של הנצחה בהקשר הדתי. אלבום, אז בואו נדבר מילה על לופה. אני לא בא לעשות פה פרסום על לופה, אפשר לעשות את זה בכל מיני צורות, אבל אלבום, אנחנו עוד מעט נגיע, אני כבר עוד מעט נגיע לספר, אבל אלבום למעשה זה אלבום תמונות. מאוד קל ליישם אותו, כל אחד יכול לעשות אותו לבד בבית, בתוכנת עריכה פשוטה, פשוטה או פחות פשוטה. אלבום יכול לשלב תמונות, הספדים, דברים שנאמרו על הדמות. ובואו נראה דוגמאות. אז יש פה דוגמה אחת של זיכרונות מהבית, אלבום שנקרא זיכרונות מהבית. הנה הוא. ואני יכול לדפדף עליו ולראות אותו. רואים את המסך שלי, כן? שמישהו יענהן רק בראש, רואים? כן, רואים, תודה. אז אפשר, אז זה אלבום, רובו תמונות, יש קצת טקסטים, רובו תמונות, לפי תקופות, יש פה תעודות, יש פה תמונות, יש פה אלבום סטנדרטי שאפשר לייצר אותו. זה לא זול, כי בסופו של דבר לייצר אלבום כזה, אמנם זה ייצור עצמי, אבל כדי להדפיס אלבום כזה, זה יכול להיות סדר גודל נניח של 200 שקלים, אבל אם רוצים להפיץ את זה למשפחה ולייצר 50 או 100 עותקים, אז זה כבר סכומים שהם יותר משמעותיים. אלבום נוסף, לזכר הסבתא, ש...
ידעה לבשל יפה, ולכן למעשה זה אלבום מתכונים מאוד מקורי ומעניין, למעשה אלבומים של מתכוני הסבתא. קוראים לאלבום מממיה, ויש פה מתכונים של דברים שהיא נהגה לבשל. אז זה מאמץ חד פעמי, אבל זה מאוד מדבר על הדמות, כי זה מה שמצייר את הדמות, זה מה שהדמות אהבה לעשות ועשתה בפועל, ולכן זה מאוד מייצג. אז זה אלבום שנקרא המתכונים של סבתא אסתר. אז התפוצה היא מוגבלת, כי בסופו של דבר מדפיסים איקס אלבומים ומחלקים את זה למשפחה, אז אנחנו עושים 50, 100 אלבומים, בטח לא יותר מזה. אין המשכיות, כי זה משהו חד פעמי, והמחיר הוא ממוצע. ממוצע, אבל זה אלבום שיחסית קל לייצר אותו. קל לייצר אותו, אם זה עם לופה או עם חברה אחרת, כמו שעושים אלבום של טיולים, אז אפשר גם לעשות אלבום של הנצחה. אוקיי, אנחנו מתקדמים לדברים יותר מקצועיים. והנושא הבא הוא פודקאסט. פודקאסט למעשה זה תוכנית רדיו, משם באה אולי המילה שאפשר לשדר אותה, ולא רק לשדר אותה, אפשר לשים אותה למעשה בכל מקום. כאן אנחנו כבר נעזרים במקצוענים, באדם או בחברה שזה המקצוע שלהם, שזה העיסוק שלהם. זה תהליך, זה תהליך שהוא לא קצר, זה תהליך שקודם כל צריך לזכור מישהו, להחליט על מה יהיה תוכן הפודקאסט, לתכנן אותו, צריך לעשות תחקיר ראשוני, אחר כך תחקיר עומק, בדרך כלל איש כזה בא ועושה רעיונות, זה יכול להיות רעיונות עומק, מקליט, עושה הקלטות, למעשה זה סרט ללא תמונות, זה אודיו, ובואו נראה שתי דוגמאות. אנחנו נראה שתי דוגמאות מהאתר שנקרא עושים היסטוריה, זו אולי החברה הגדולה בארץ שיודעת לייצר דברים כאלה. אז הדוגמה הראשונה זה סיפורו של אבי גולדמן, שהיה יורד ים והפך למנהל הכספים של אגד, אני לא מכיר אותו, פשוט לקחתי סתם דוגמה. בסיפורו של אבי גולדמן נשזר סיפורה של מדינת ישראל. כבר כנער נשבע להגנה, שרת בפלמ"ח והפך לחייל שיום הגיוס שלו הוא תאריך הקמת צה"ל. כך הפך הנער יורד היום. אוקיי, אז אתם רואים, זה פודקאסט שאורכו כמעט שעה, 57 דקות. מחייב מחקר, מחייב רעיונות, אבל בסופו של דבר יש נוצר קובץ שהוא קובץ אודיו, שאפשר להפיץ אותו בקלות לכל עבר, לשים אותו בספוטיפיי, לשים אותו בכל מקום שיש פודקאסטים, וכך שזה נגיש לעולם. מאוד מקצועי, מאוד מקצועי. אני חוזר הנה, בואו נראה את הפודקאסט השני של השופט יצחק שילה. כמובן שכפי שאתם יודעים, אני מרגיש קרבה נפשית מיוחדת ליצחק אבי האומה, שעל שמו נקראתי. אני חיפשתי בתנ"ך, זה מתחיל בהקלטה שלו. אז זה פודקאסט שאורכו 47 דקות. אתם רואים, זה נמצא בתוך האתר הזה, אז יש פה גם קצת תמונות עליו, אבל בסופו של דבר, הדבר העיקרי זה הפודקאסט. אם ננתח קצת את האופציה הזאת יותר, אז כמו שאמרתי, התפוצה היא מאוד רחבה, לכן זה אקסטרה לארג', ההמשכיות היא מאוד נמוכה, כי זה מאמץ חד פעמי, זה לא משהו שישתנה עם הזמן. המחיר הוא בינוני, אני יכול להגיד לכם, פודקאסט כזה זה סדר גודל של 15,000 שקל. או בוא נאמר, בין 10,000 ל-15,000 שקל, הפקה של פודקאסט כזה יכולה לעלות. בטח לא פחות מ-10,000 שקל, רוצים לעשות אותו באמת מקצועי, עם תחקיר ועם רעיונות, ועם עריכה, עם עריכה יפה, כדי שבסופו של דבר יצא מוצר שהוא בהחלט מייצג את הדמות. אז זה הפודקאסט. נתקדם לשיטה הבאה, אופס, סליחה. אז פה אנחנו כבר מדברים על ספר, ספר שהוא ספר מקצועי, ספר שנכתב על ידי איש שזה עיסוקו. אני אראה לכם פה דוגמאות של סופרת של סיגל זיו, שאני מכיר אותה. יש איזה שם שנקרא סופר צללים, שקוראים לזה סופר צללים, זה למעשה אדם שמתמחה בכתיבת ספרי ביוגרפיה.
יש לא מעט כאלה אנשים בארץ, אני ספרתי למעלה מ-30, דיברתי עם לא מעט מהם. הם למעשה עושים פרויקט של כתיבת ספר סיפור חיים. הם עושים את זה גם לאדם בחייו וגם כספרי זיכרון. זה פרויקט לא קטן, זה פרויקט מתמשך, זה פרויקט מורכב, זה פרויקט שיכול להימשך שנה. זה פרויקט שבפירוש יכול להימשך שנה, זה בהחלט פרויקט, זה מחייב צלילה אל הדמות, מחקר על הדמות, רעיון של אנשים, כתיבה, הגהה, עריכה, כתיבה, עריכה לשונית, זה כמו לכתוב ספר, זה לא כמו, זה בעצם לכתוב ספר. זה לא פרויקט זול, התפוצה של זה היא כמו אלבום, כלומר התפוצה היא בסופו של דבר יחסית קטנה, למרות שאפשר לעשות אותה גדולה, אם למעשה הופכים, לוקחים את הדיגיטל, את העותק הדיגיטלי ומפיצים אותו. אבל ספר כשלעצמו, בשביל להדפיס אותו, זה ספר שהוא יושב על המדף. יש הרבה ערך לספר. אנשים אוהבים לקרוא ספר. יש ערך לנייר, יש ערך לדפדוף בנייר. אני, אולי תחשבו שאני אדם שהוא יותר דיגיטלי ובא מהכיוון הזה, אבל יש בהחלט ערך לספר. התפוצה היא, כמו שאמרתי, קטנה, המשכיות. אין כי זה משהו שהוא מאמץ חד פעמי, הוא מאמץ גדול, הוא מאמץ גדול מאוד. המחיר הוא גבוה, המחיר הוא עשרות אלפי שקלים. לא יודע כמה, זה יכול להיות 30, זה יכול להיות סדר גודל כזה, אולי 40, וכבר זה מאוד תלוי בדמות. בואו נסתכל על דוגמה של ספר אחד. פשוט מטפטף על הספר, אין, לא, זה לא יותר מזה. אז זה ספר. שיטה הבאה בצורה טבעית, אנחנו זורמים לסרט. כלומר, ראינו פודקאסט שזה רק אודיו, ראינו ספר שזה כתוב, והשיטה הבאה זה סרט. בעצם לעשות סרט שלם על סיפור חייו של האדם, שזה אולי הדבר הכי אותנטי, כי זה יותר מתמונה שרק מסתכלים עליה. פה האדם מדבר, יש פה משלבים קטעים של סרטי וידאו שלו בחייו, מדברים עליו, אנשים שהיו קרובים אליו, משפחתו, חבריו. יש פה דוגמאות של אולפני אתרוג, שאני מכיר אותם, הם עושים כבר הרבה מאוד שנים סרטים כאלה, מאוד מקצוענים, וזה גם פרויקט, זה פרויקט, פרויקט שבפירוש יכול לקחת חודשים, ואתם רואים פה קצת פירוט של השלבים שלו. קביעת מטרה, מיקוד, האם אנחנו מדברים על תקופות, מדברים על אירועים, מה רוצים לכלול בתוך זה, מה לא רוצים לכלול בתוך זה, לפעמים חשוב יותר להגיד מה לא לכלול, מה שמה לכלול. תכנון מבנה הסרט, אורך של הסרט, ימי צילומים, לפעמים צריך ללכת לצלם לא רק בבית של המרואיינים, אלא במקומות מסוימים, שבהם האדם פעל או עבד או עשה דברים, תאום של צלם, כל הנושא של ההפקה, שילוב של דברים ארכיונים, של מוצרים ארכיונים, ובסופו של דבר עריכה. ועריכה יכולה להתבטא בצמצום של 10 שעות צילום לסרט של 40 דקות. הרבה מהסרטים זה האורך שלהם, בין 30 ל-50 דקות. בסופו של דבר, יש גם אופציה שהיא זולה יותר, וזה צילום בלבד, ללא עריכה, שזה אפשרי, ואז התוצאה היא פשוט יותר ארוכה וללא עריכה, אבל לפחות יש צילום. בואו נראה דוגמה אחת, שכמובן נמצאת ביוטיוב. בסופו של דבר, כל הסרטים או רוב הסרטים מוצאים את מקומם. חוזר הניגון שזנחת לשווא, והדרך עודנה נפקחת לאורך, וענן בשמיים. מאוד מרשימים, באמת דברים state of the art, שפשוט אפשר לדבר. מדברים עליו, אולי יש דברים שמשלבים אותו, זה סרט. מאוד מאוד, משהו שנשאר לשנים, התפוצה היא extra large, כי שמים את זה ביוטיוב ואז למעשה נגיש לעולם. ההמשכיות היא
יש פה לארג' כי תמיד אפשר לעשות עוד ועוד. האמת שאני לא זוכר למה המשכיות לארג', זה צריך להיות אולי פחות. המחיר הוא אקסטרה לארג' כמו שדיברתי, אבל צריך לזכור שיש גם חלופה פשוטה יותר. אם רוצים להוציא כמה אלפי שקלים בודדים, רק כדי לעשות צילום ללא עריכה. אבל זאת אופציה שהיא בהחלט מעניינת ודי נפוצה. אנחנו מתקדמים לדברים יותר מודרניים ודיגיטליים, וזה למעשה אתר אינטרנט פרטי. אפשר לעשות אתר אינטרנט פרטי, למעשה הוא מחייב הקמה, הוא מחייב הרבה עבודה, הוא מחייב עיצוב ותכנון, הוא מחייב עיצוב של המראה, איך זה ייראה, בנייה באמצעות כלי תוכנה, אז או לזכור תוכניתן שיבנה את זה, או לעשות את זה באמצעות כלים שהם קצת יותר עוזרים יותר, כמו וויקס, למשל, יש לא מעט אתרי וויקס, מי שלא יודע, וויקס זה תוכנה של חברה ישראלית שמאוד מאוד מצליחה בעולם, שמאפשרת לבנות אתר אינטרנט כלשהו, עם כלים מתקדמים שלהם ללא ידיעת תכנות. צריך להכיר טוב את הכלים שלהם, אבל לא צריך לדעת תכנות. צריך לרכוש שם לאתר ולהמשיך לשלם עבור שם דומיין. צריך גם לדאוג להחזיק אותו כל הזמן. זה המשמעות של זה, כלומר, טכנולוגיות משתנות כל הזמן, צריך לשדרג, צריך לטפל בתקלות, צריך להיזהר מכל מיני הקרים וכל מיני תוקפים, צריך לשלם על אחסון שלו לאורך זמן. כלומר, יש לזה עלויות, גם עלויות הקמה, גם עלויות תחזוקה. היתרון זה שקודם כל זה הכי נגיש שיש בכל מקום, חשב, טלפון. הוא תפור לחלוטין למידות שרוצים. התוכן מתפתח כל הזמן, כל הזמן אפשר להוסיף תוכן ואפשר להתקן את התוכן. וזה יכול להיות תוכן מסוגים שונים. התפוצה היא כמובן מאוד גדולה, ההמשכיות היא מאוד גדולה. המחיר הוא גבוה, הוא לא אקסטרה לארג' אבל הוא גבוה. הייתי אומר זה בוודאי סדרי גודל של הקמה של בטח עשרות אלפי שקלים, תחזוקה שוטפת, בהחלט יכול להיות לאפילו מאות או אלפי שקלים בשנה. סליחה, אני רק רוצה להראות את הדוגמה של האתר הזה, זה טייס חיל אוויר שנפל בתאונת מסוק, יש פה אתר מאוד מרשים שהמשפחה שלו הקימה ומתחזקת. יש פה סרטים, יש פה תמונות, יש פה סיפורים, יש פה טיולים, אתר בהחלט מאוד מאוד מרשים, שמספר בצורה, הייתי אומר, מאוד מרשימה את הסיפור של האיש. יש פה ספר שמע, אתם רואים, יש פה דברים, רסיסי חיים, דברים שההורים כתבו, תרבות, יש פה טיול באפריקה, הרבה הרבה דברים עליו, וזה דברים שגם יכולים להוסיף פה לזמן. בהחלט בהחלט מרשים, אתר מאוד מרשים. אז זה אתר אישי. אז אני עובר לשיטה הבאה, והשיטה הבאה היא פייסבוק. יבוא אדם ויגיד, אני אפתח דף פייסבוק. מאמץ של דקה. באמת, באמת אין מאמץ. דף פייסבוק, ואז כל אחד יכתוב מה שרוצה, מה שיכתוב, ויאללה, יש לי הנצחה. ויש לזה לא מעט, יש לזה לא מעט שעושים את זה, פשוט דף פייסבוק. אז בואו ננתח בעצם מה זה אומר. אז קודם כל הוא פינמי, וזה פירוש פינמי במרכאות. למה זה במרכאות? אמר כבר מי שאמר יותר חכם ממני, אם אתה לא משלם על משהו, כנראה שאתה המוצר. אם אתה לא משלם, זה סימן שאתה עצמך הוא המוצר. אז מה המשמעות של פייסבוק? קודם כל יש פרסומות, השאלה אם אתם רוצים לראות הנצחה, יחד עם פרסומות לטיסות לתאילנד ולשוקולד של שטראוס. יש אנשים שמסתייגים מפייסבוק ולא ייכנסו לפייסבוק ואין להם פייסבוק. דבר נוסף חשוב זה בעלות על המידע. כל מידע שתשימו בפייסבוק, למעשה פייסבוק טוען לבעלות עליו. לא כל סוגי מידע אפשר לשים בפייסבוק, למשל PDF, קובץ PDF אי אפשר, או לפחות לא בכל סוגי הדפים. אין לכם שליטה על שינויים ועדכונים, מחר פייסבוק מחליט שהדף ייראה ככה ולא ייראה אחרת, אין לכם שליטה על זה. והשאלה אם זה זיכרון לעד, זה בהחלט שאלה, אבל זו שאלה פתוחה. אז התפוצה היא מאוד רחבה, ההמשכיות היא מאוד גדולה, בגלל שתמיד אפשר לבוא ולהוסיף. מחיר שמתי בסימן שאלה, כי זה כבר עניין של פרשנות.
אז בואו נראה דוגמה, ודאי כולם שמעו או זוכרים או שמעו על בית פארג' ברחוב דיזינגוף פינת ארלוזרוב בתל אביב. אז לזכרו של סמי פארג' הצלם יש דף פייסבוק. הנה, זה דף פייסבוק שיש בו כל מיני תמונות ופוסטים אתם רואים, זה משנת 21, לא יודע מתי הוא נפטר, אבל יש פה הרבה דברים. בהחלט אפשרי. אז זאת שיטת ההנצחה באמצעות פייסבוק. האם זה חינמי או לא? זה כבר כל אחד ודעתו האישית על המשמעות של פייסבוק, אם זה חינמי או לא. ואז אנחנו מגיעים לשיטה האחרונה שאנחנו סוקרים היום, וזה השיטה של Memories Plus. Memories Plus, גילוי נאות, זאת הפלטפורמה שלי, שאני יזמתי אותה והקמתי אותה. בואו נראה כמה דברים עליה ואחר כך נראה הדגמה. אז קודם כל, זה פלטפורמה כללית שבתוכה אפשר להקים אתר אישי. אתר הנצחה אישי, הקמת האתר היא חינם, אפשר לכתוב זיכרונות, להעלות תמונות, מכתבים, סרטים, הקלטות, תעודות, ספרים, כל חומר דיגיטלי שהוא. להזמין בני משפחה וחברים לשתף מזיכרונותיהם, אפשר לערוך דברים, להזיז דברים ממקום למקום, אפשר לסדר דברים, אפשר למיין, אפשר לקבע דברים, נניח אפשר להגיד הדבר הזה, אני רוצה שתמיד יהיה במקום הזה ולא יזוז, הרבה כלי עריכה, אפשר לתייג דברים לפי נושאים, נניח כל הזיכרונות שקשורים בילדות, כל הזיכרונות של צבא, כל הזיכרונות של טיול זה וזה, שליטה בהרשאות, כשאני אומר להזמין בני משפחה וחברים, אז זה לא שלכל אחד מותר לעשות הכל, אם זה פרוץ. יש שיטות שונות של הרשאה וגישה לאתר, כולל האפשרות לאשר כל חומר שעולה. כלומר, לא כל דבר שעולה מתפרסם מיד, אלא אפשר לעבוד בשיטה שבאה לאתר, הוא זה הוא הגורם שמאשר. יש מושג של קבוצות, אפשר לקבץ אתרים לקבוצות, מושג של קיר זיכרון, כל מיני שירותים שכולם סובבים את הסיפור האישי, תזכורות והיכולת שהזכרתי קודם לאשר ולדחות חומרים. התפוצה היא מאוד רחבה, כי זה בסופו של דבר אתר, אז זה דומה מאוד, לפייסבוק או לאתר אישי. המשכיות רבה, כי למעשה כל יום זה יכול להיות שונה, דינמי מאוד, כל הזמן אפשר להוסיף עוד ועוד חומרים, כל מי שהכיר אותו בכל זמן, מחר יש אזכרה, באים, מוסיפים עוד דברים, והמחיר, אני חושב שהייתי מגדיר אותו בצורה שהמילה הכי מתאימה למחיר זה שהוא מצחיק. בואו נעבור למערכת ונראה. אני רוצה להגיד לכם כמה אתרים מאוד בקצרה. כמה זמן יש לי? משה? בדרך כלל אנחנו מקובל שמדברים שעה. אוקיי, אז אנחנו קרובים לשעה, אז ברשותכם אני אקח עוד גג 10 דקות, אולי פחות. בסדר? אז זה דף הפתיחה, אני לא אתעכב עליו, אני פשוט רוצה להראות דוגמאות של אתרים. אז בואו נראה את הדוגמה של אתר של הילה בצלאלי. אני לא יודע כמה אתם זוכרים מי זאת, זאת קצינת צהל שנהרגה בתאונה בהכנות לטקס המסורות לפני יום עצמאות, שנפל עליה עמוד תאורה. כן. אז אנחנו רואים תמונה, אנחנו רואים תקציר קורות חיים, ואנחנו רואים 12 זיכרונות. מה זה 12 זיכרונות? בואו נראה מה זה זיכרון. כל זיכרון כזה זה ריבוע פה. הזיכרון הראשון הוא אלבום. אז יש פה אלבום שתלמידות עשו כעבודה של מיזם חברתי, ואני יכול לפתוח את האלבום בשלמותו, אופס, מה קרה? אם זה מה שקורה בהדגמות, נכון? מעניין שכל הפלטפורמות האחרות עבדו יפה. אני יודע, ברור, ורק אצלי זה קורה. ניסיון נוסף. אוקיי, אז אנחנו רואים את האלבום, אנחנו יכולים לדפדף עליו ימינה ושמאלה, ולמעשה כל PDF שעולה למערכת אנחנו יכולים לדפדף עליו
ימינה ושמאלה, כמו שקוראים ספר. כמו שקוראים ספר, אני יכול להגדיל, אני יכול להקטין, אם זה הקובץ שלמעשה מבוסס על טקסט, אני גם יכול לחפש בתוכו, במקרה הזה זה משהו שהוא סרוק, אז אי אפשר לחפש בתוכו. אני יכול לשים סרטון ולצפות בסרטון בתוך המערכת. אני זוכרת עצמי. יש זיכרון שהוא תמונה, נתרם אמבולנס לזכרה. אתם זוכרים, דיברנו בהתחלה על כל שיטות הנצחה, אז ההורים שלה תרמו אמבולנס, אז יש פה דוגמה של הטקס של תרומת האמבולנס. יש פה כתבה שנכתבה עליה בוויינט, אם אני אקיש פה על הקישור, אני מגיע לכתבה. אז אני יכול, נכתבו המוני כתבות, אני יכול להגיע פה ולצרף כתבות. ויש דברים שפשוט נכתבו. בדודתה כתבה, אז יש פה זיכרון שנכתב, המפקד שלה כתב, חברתה ללימודים כתבה, ספר המחזור כתבו עליה, אז מה אנחנו רואים? אנחנו רואים דוגמאות של הודלק נר לזכרה, אנחנו רואים טקסטים, זיכרונות שהם טקסטים, אנחנו רואים תמונות, אנחנו רואים סרטון, אנחנו רואים אלבום, אנחנו רואים לינקים לכתבות. אז זה דוגמאות לזיכרונות שונים שאתר כזה יכול להכיל. הזיכרונות יכולים להיות מתויגים. מה זה מתויגים? למשל, היא בוגרת בית ספר בויר. אז יש פה תיוג על בויר. אם אני בוחר בויר ולוחץ פה, אז אני רואה עכשיו שני זיכרונות בלבד. זה מאוד טוב לאתרים גדולים. באתרים גדולים, כשיש עשרות או אפילו מאות זיכרונות, אני רוצה מתישהו לראות רק נושא מסוים. אז כשאני רוצה לראות את בויר, אז אני בוחר פה את התיוג של בויר, ואז אני רואה רק את שני הזיכרונות האלו. אני יכול לקבע דברים, אתם רואים את הסיכה הזאת? הסיכה הזאת אומרת שהזיכרון הזה תמיד יהיה למעלה. יכול להגיד זיכרונות חשובים תמיד יהיו למעלה. אני גם יכול להזיז דברים ממקום למקום, כי אני רוצה לסדר אותם אחרת. רואים, מהעכבר אני יכול להזיז דברים ממקום למקום. רואים? כי אני רוצה כי בצורה טבעית כל זיכרון שכותבים הוא מוצב למעלה ודוחף את האחרים כלפי מטה, כמו בקיר, כמו בפיד שרגילים לראות. עכשיו, אתר כזה לא בא להחליף שום דבר, הוא בא לרכז איזה מידע, ולכן יש פה גם קישור לאתרים חיצוניים. אז אם יש עליה דף פייסבוק או דף יזכור באתר של משרד הביטחון, אז כל הקשה כזאת מגיעה לאתרים נוספים, אז יש פה קישור גם לאתרים אחרים ולא רק זיכרונות, ולמעשה כל מי שמגיע הנה יכול להקיש על הכפתור הזה, להוסיף פה זיכרון, לכתוב דברים ולצרף קובץ, תמונה, סרטון, שמע, לתייג את זה, כל קובץ שהוא מצגת, לשייך את זה לתאריך, אם אני מקיש פה נפתח תאריך, זה גם יכול להיות תאריך עברי דרך אגב, רואים אם אני מקיש על עברי, זה יכול להיות תאריך עברי, אם אני אוהב יותר תאריך עברי, מוסיפים זיכרון, האתר הזה הוא אתר פתוח, ולכן בעל האתר צריך לאשר את המידע לפני שזה יפורסם. אז זו דוגמה של האתר של הילה בצלאלי. בואו נראה דוגמה של אתר של רונן שמש. כאן סיפור מאוד מעניין, רונן שמש למד בתיכון בבית ספר לחינוך סביבתי בשדה בוקר. הוא נפטר לפני קרוב לשנתיים, בגיל 50 פלוס. חבריו לתיכון גילו בערך חודש או חודשיים אחרי שהוא נפטר את העובדה הזאת, הם לא ידעו את זה, ואמרו, אנחנו חייבים להנציח אותו באיזושהי צורה. הגיעו אלינו, פתחו אתר, וכל אחד כתב פוסט, כל אחד מהחברים. שימו לב, יש פה משפחה וחברים, אתם רואים את כל העיגולים האלה? כל עיגול כזה זה חבר, שתרם פה משהו לאתר. וכל אחד כתב, אתם רואים, בני שרון כתב, רונן חברים, מירב רוזן כתבה את זה. כתבו את זיכרונות, שמו תמונות, ויש פה דברים מאוד אותנטיים ומרגשים. תראו, שירים שרונן אהב. מישהו חשב שהדרך הכי טובה לזכור אותו, זה פשוט מה השירים שהוא זוכר, אני לא יודע כמה מכם זוכרים, אבל זה שיר שאני מאוד אוהב. כל השיר הזה, אבל יש פה פשוט לינקים ליוטיוב לשירים שרונן אהב. יש פה, שימו לב, יש פה תמונות עתיקות, יש פה כרטיס אוטובוס, תראו אותם, מה מישהו צירף פה. טקסט פלוס כרטיס אוטובוס, שימו לב, משדה בוקר לבאר שבע, תל אביב, אפולה, מהימים שהם למדו יחד בבית ספר.
תמונות מפגישות מחזור שהיו לפני כמה שנים, עבודת גמר מ-1985. כל אחד שם פה זיכרון, דברים שהוא זוכר מרונן, וביום הזיכרון הם נתנו את האתר הזה למשפחתו, בתור אמצעי הנצחה. המשפחה מאוד מאוד התרגשה, ראתה בזה, והם יכולים להמשיך ולהוסיף כל הזמן עוד ועוד דברים. המשפחה, החברים, אבל שימו לב, יש פה מעל 30 חברים שכל אחד תרם פה משהו לאתר. אז זה דוגמה איך חברים בעצם מנציחים חבר. בואו נראה דוגמה נוספת לאתר. זיו בגון, אני לא יודע כמה מכם הכירו אותו, נפטר לפני שנתיים בגיל 60 פלוס. ממחלה, הוא היה יושב ראש עמותת, יושב ראש ארגון יוצאי דוד אורודוק בישראל. אני החלפתי אותו אחרי שהוא נפטר. אז יש פה פשוט אתר שמכיל 23 זיכרונות, שימו לב, יש פה את כרטיס הביקור שלו, שזה, סליחה, אני רק צריך לרענן את המסך, כדי ש... זה דוגמה בכלל מאלפת. זה כרטיס הביקור שלו שהיה, זה החלק הקדמי, ותראו את החלק האחורי. מאוד מאוד מעניין, זה האיש. זה משהו, זה היה המסר שלו לעולם, דרך כרטיס הביקור שלו. אז מה אנחנו רואים פה? כמו בכל אתר, יש פה הספדים מהלוויה, יש פה סרטון מאיזשהו אירוע שדובר עליו. שוב, PDF, אז אני יכול לראות פה, יש פה כתבה, מאלון, שהייתה כתבה לזכרו. אז יש פה את הכתבה במלואה, אני יכול לדפדף פה, רואים קדימה אחורה, אותיות קצת קטנות מדי, אני אגדיל אותם, ואני עכשיו יכול לקרוא את זה טוב יותר. יש פה הספדים מהלוויה, יש פה תמונות, יש פה סרטונים, וזה האתר. דוגמה נוספת של אתר, אברהם נמצא פה בקהל, אתה מרשה לי להראות את האתר של אמך? אין תגובה, אבל אני, אז אתה מניח שכן, חנה קולט, קרובת משפחה שלי, היא... אתה מור, עיניי, בשמחה. אוקיי, תודה. אז זאת אמו של... מה? יישר כוח, אמרתי. זאת אמו של אברהם קולט שנמצא פה בקהל, נפטרה בגיל 104 לפני 6 שנים, היא הייתה בת דודה של סבתי, האריכה ימים מאוד יפה, ולאחר מותה בנה אברהם שנמצא פה בקהל כתב למעשה, כתב ספר לזכרה. אז אני רוצה להראות לכם איך נראה ספר. אז אמרנו קודם שספר, התפוצה שלו היא יחסית קטנה, אבל הנה דוגמה איך למעשה אתר כזה יכול לקחת ספר ולעשות ממנו תפוצה גדולה. אז יש פה ספר העותק הדיגיטלי של הספר, כן, אני צריך לעשות רק רפרש לדף הזה, כדי לא להתקל באותה בעיה שראינו אותה קודם. סליחה. אז אנחנו רואים פה את הספר בשלמותו, זה הספר, אתם רואים, יש פה 17 פרקים, אני לא זוכר כמה, אבל אני חושב שיש פה מאות עמודים. עשרות. עשרות, תודה. וסיפור חייה. אז זה בעצם הדרך לקחת ספר שהוא ספר נייר, ולתת לו תפוצה רחבה. עכשיו, האתר הזה הוא לא מקובע, עכשיו גם אפשר להוסיף עוד דברים שלא נכתבו, לא נוספו לספר. הספר לא מכיל סרטונים, או הקלטות, שכמובן אפשר להוסיף אינה, או תמונות, או דברים שלא, אין מהדורה שנייה של הספר, בהנחה ואין מהדורה שנייה. אז זה דוגמה לאיך אפשר לקחת בעצם אתר כזה, לשים בו ספר, ואז הספר הוא למעשה נקודת פתיחה, ולהמשיך מפה. דוגמה אחרונה שאני אראה לכם זה אתר לזכר חלל צהל מהמלחמה האחרונה. איתן פיש הוא שריונר שנפל לפני חנוכה, שבוע לפני חנוכה. המשפחה לקחה בעלות על הנושא וכמו שאתם רואים יש פה 118 זיכרונות. הם עובדים כל הזמן בלהוסיף עוד ועוד דברים מסוגים שונים.
אז יש פה כתבות ויש פה סיפורים, חברים כתבו, זה אח שלו כתב, יש פה הקלטת תוכנית רדיו. אבל לא שומעים בגלל שאני צריך רק לרענן את המסך לרגע. סליחה. זו תוכנית רדיו. אני רוצה להקריא לכם עכשיו כמה שורות מהמכתב הזה. חיילים יקרים מחטיבה 188, גדוד 50. טוב, לא נשמע את הכל, אבל זה דוגמה לפודקאסט או תוכנית רדיו, למעשה זה הקלטה של תוכנית רדיו. יש פה הספדים, יש פה הרבה מאוד תמונות, תמונות מתקופות שונות של חייו, הקלטות. הנה, יש פה הקלטה של אחיו. המשפחה פשוט עובדת. למעשה כל פריט, יש פה בריס סחרוב שבא אליהם לשבעה ונשאר שם. אני אשמח לעשות באמת עם כולם שיר, את שיר למעלות, שהוא משהו ש... כן. התחלתי לנגן אותו לחיילים, זה התחיל מהסרטון הזה. קיבלנו את הסרטון. זהו. אז זה דוגמה לאתר מאוד מאוד עשיר, שלמעשה המשפחה לקחה בעלות ומוסיפה כל הזמן עוד ועוד חומרים. אתם רואים, יש פה 12 עיגולים, זה אומר ש12 איש תרמו משהו לאתר עד כה. זהו, אז זה Memories Plus. רק לפני סיום, בואו נחזור למצגת ונדבר מילה על העתיד. דיברנו על העבר בהתחלה, דיברנו על הרבה שיטות בהווה, והדבר העיקרי שאני יכול להגיד על העתיד זה, כמו שאמר מי שאמר, תחזיות זה דבר קשה, במיוחד כשמדובר על העתיד. אז למעשה מילת המפתח היום זה AI, כל מי שלא אומר את המילה AI אז הוא לא בעניינים, אז אני גם צריך להגיד את המילה AI. אז AI זה העתיד, ובהקשר הזה יכול להיות הרבה דברים, הולוגרמות של המונצח, זה כבר דברים שאפשר היום לראות היום, כלומר, בעצם להחיות את האדם, לקחת הקלטה שלו או תמונה שלו ואיכשהו להחיות אותה, או לקחת חתימת קולו שהוא מקריא איזשהו טקסט, למרות שהוא לא עשה את זה בחייו. שיטות הנצחה מתקדמות, ופה אין גבול לדמיון, והמפתח הוא AI, וימשיך להיות AI, ודברים אחרים. יש אנשים שרואים בזה לא משהו שהוא מאוד אתי, אבל יש אנשים שמאוד מתלהבים מזה, מהשיטות האלה, אבל מי אני שאני אשפוט? כל אחד ומה שהוא חושב. זהו. תודה רבה, אני פתוח לשאלות. טוב, אם יורצה לי, קודם כל תודה רבה, זה היה מקסים, זה היה מאוד חשוב. אני עוסקת בחקר תולדות המשפחה משנת 2006, וברור היה לי... נורית, כן, אוקיי. סליחה. ברור היה לי שצריך לעשות את ההנצחה שהיא משמעותית, כן? אתה דיברת משהו, מה שחסר היה לי בשיחה שלך, זה איך עושים הנצחה במשפחה. לא צריך את כולם, אבל כמו שמשה פתח בהגדה של פסח, לי יש הרגשה שאנחנו צריכים, אני במשפחה שלי הייתי רוצה שיהיה לי משהו כמו הגדה משפחתית עם תאריך מסוים, שבו הסיפור המשפחתי יעבור מדור לדור. זה דבר אחד. ולא דיברת על זה, דיברת על משהו שהוא הרבה יותר, דיברת על תפוצה של שמאל, לי לא כל כך חשוב השמאל כמו ה-long term בתוך המשפחה. זה דבר אחד. והדבר השני שרציתי להוסיף, אני החלטתי בסופו של דבר להנציח את המשפחה שלי 250 שנות היסטוריה, בכתיבת ספרים, ארבעה ספרים כתבתי, אבל לא משנה, לא על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לומר שאת כל, אחרי שגמרתי את המחקר שלי, את כל הארכיון שיש לי ואספתי, העברתי למוסד ציבורי, כדי שמישהו אחר, אם יום אחד ימצא בזה עניין, כן? יוכל בסופו של דבר
גם לשלב את זה בכללי. וזה גם כן רעיון שרציתי להוסיף למה שאמרת, למסור את החומרים למוסד ציבורי. את הארכיון המשפחתי. את צודקת. בספרייה הלאומית בירושלים יש הקלטות של סבא שלי שהיה חזן, ודוד שלי נתן את ההקלטות לשם, וזה בדיוק מה שאת אומרת. זה בדיוק זה. את צודקת. ויש גם למשל תמונות, ישראל הנגלית לעין של מוסד יד בן צבי. זהו, זה מה שרציתי להוסיף. תודה. אפשר משהו להתייחס? בטח. תודה רבה, סיני. ראיתי עכשיו את המכלול וגם את האתר שלך, אני פשוט בזמנו קצת דיברנו ואני בסוף לא הלכתי, לא באתי אליך. אבל דיברתי קצת עלייך, על כותבי ספרים. נכון, אז באמת אתה צודק, זה לוקח בין חצי, בוא נגיד, שנה אחת הייתה לי שכתבתי 4 ספרים, אבל מעבר לזה, חצי שנה או שנה, עכשיו היה לי סי שנה וחצי של כתיבת ספר. שזה התיש אותי, ואני עכשיו בהפסקת כתיבה, אני עושה דברים אחרים. לפני שבועיים נתתי פה הרצאה, כבר יש את ההקלטה, ונכון, ואני רק אגלה לכם, שאני בניתי את האתרים שלי על בלוגר של גוגל. ואני מאוד מקווה שגוגל לא יחליטו יום אחד שבלוגר לא קיים יותר. זה הדבר היחיד שאני יכולה להגיד, כי בניתי המון דברים, גם את האתר שלי ואת המחקר על בן שמן, ואתרים לאנשים באופן אישי, ואני מאוד מקווה שגוגל לא יורידו יום אחד את הבלוגים האלה. זה הבעיה בתלות ב... זה תלות, כן, ברור, אבל זה לא עולה לי כסף, ויחסית זה שורד יפה מאוד, זה כבר די הרבה שנים, ואחריי מה שיהיה יהיה, מה אני אגיד לך? תראה, אפשר להעיר הערה? כן. מי זה? אברהם קולט. הזכרת את הספר שכתבתי לזכרה של אמי, רק לציין, כתבתי עד היום 18 ספרים, לזכרם של בני משפחה ואחרים, והרבה מהם ספרי שירה, כולל הנצחה של ענבר וגיל בו יום, שנרצחו בערי באותו יום, אבא ובן. כן, והספרים האלה כבר נמצאים באתר שלהם אצלנו. כן, נכון, וכל הספרים אתה... שלי הם כולם כן, זמינים ברשת, כולם זמינים ברשת, חלק באמזון ובעברית גם. תודה רבה בכל אופן, מאוד מרתק. רציתי לשאול אותך, איך אתה עובד במקביל, גם עם הזום וגם עם האתרים, כי הרבה פעמים זה עושה בעיות, כאילו להקרין מתוך אתר באינטרנט. לא יודע, אני לוחץ על כפתור וזה עובד. פשוט, אני אגיד לך מה, יודית, אני בדרך כלל נמנע מזה, כי זה מתחיל, המעברים האלה הם בעייתיים. לא, אני אסביר לך, כשעושים share, לעשות share לא לאפליקציה, אלא למסך כולו, או לבחור כמה אפליקציות, ואז את בוחרת גם את הבראוזר וגם את הזום, ואז זה מאפשר לך לקפוץ ביניהם. כשעשיתי share בהתחלה, לא יכולתי לעשות לכל, אבל בחרתי את הבראוזר ואת הזום ביחד. אוקיי. כן. ואז בעצם לך. אלה שני הדברים שאת עושה להם שר, ואז נורא קל לעבור ביניהם. פתרת לי משהו, אני לא ידעתי איך לתמרן ביניהם, כי זה תמיד עושה בעיות, אז אני נמנעת מזה. אוקיי, תודה. עוד שאלות? שאלות, הצעות, רעיונות? אני רוצה להגיד לך משהו לגבי אתר, לגבי מה שאתה עושה, אני חושבת שפתחת המון מרחב, אני גם שלחתי איזושהי עמותה שלחתי לבוא אליך, אני מקווה שהם יגיעו אליך. הם הגיעו ואמרו לי שאת שלחת ותודה. כן, כן, כי הם אמרו לי מה המטרה שלהם, וחשבתי שאתה ועוד, תצאתי להם עוד דבר אחד שמתאים להם, ואני חושבת שבאמת אתה פתחת משהו שהיה חסר, שהוא מאוד מאוד חשוב, שיהיה נגיש ואפשר יהיה בתבנית פשוטה להיכנס. אני יודעת שיש ממוריה ליין שגם עובד על זה, אבל אני חושבת שזה שלך ידידותי מאוד. אז זה טוב, תודה. זה טוב מאוד ותודה רבה לך, זה יופי של דבר. תודה לך. האם זאת רבקה?
האם האתרים האלה פתוחים לקהל הרחב? אז למשל של אברהם, או שרק המשפחה שלו יכולה להיכנס? שאלה טובה. כל אתר ניתן בלחיצת כפתור להגדיר אותו באחת משלושת הצורות הבאות, שלוש צורות. אפשרות אחת זה שהוא פתוח לעולם לקריאה וכתיבה, אבל אז כל הכתיבה היא כפופה לאישור של בעל האתר. אפשרות שנייה זה שהוא פתוח לכל העולם לקריאה, אבל כתיבה רק למוזמנים, מי שהוזמן. אפשרות שלישית, שהוא פרטי לגמרי, ואז הוא אפילו לא חשוף לגוגל, הוא בכלל לא מאונדקס, ואפילו הקריאה סגורה רק לקבוצת משתמשים שמוזמנת, רק למוזמנים. כלומר, מחליטים, אלה הבני משפחה, רק הם יכולים לקרוא, כמובן רק הם יכולים לכתוב, אבל זה סגור לעולם. עכשיו, המעבר בין השיטות הוא בלחיצת כפתור. זה פשוט, כל אתר יכול להיות באחד משלושת השיטות האלה. תודה. אתה יכול לתת את המייל שהיה מקודם, ומהר מאוד הורדת אותו. סיני, ממורה? כן, כן. שנייה, אני אשתף. צלמו את המסך, הכי טוב לצלם את המסך, זה הכי פשוט. כן. תגיד לי, סיני, זה משה. כן. עוד מישהו שאל את השאלה, וגם אני שמתי לב לזה. מדוע הפריים שלך הוא ריבועי ולא טלוויזיוני? אני לא יודע מה אתה קורא ריבועי או טלוויזיוני, מה שאני יכול להגיד לך זה שה... יש לך שוליים מימין ומשמאל ריקים. זה, קודם כל, זה כדי להתאים למסכים שונים. לא לכל אחד יש מסך רחב, וזה גם מתאים לטלפון. כלומר, אם אתה יכול להפעיל את מה שראית בדיוק, זה עובד גם בטלפון. כלומר, הוא מתאים את עצמו לפי גודל המסך, ולכן זאת הצורה. סליחה? אני לא שומע. לא שומע? לא שומעים אותה, רונית. לא שומעים. קטוע, קטוע. היא מדברת בהולנד, רק שתדעו. עכשיו שומעים? כן, יותר טוב. כן, כן, כן. השאלה, של מי הבעלות על החומרים? של מי שמעלה אותם. והאם אפשר להוריד אותם? זאת אומרת, כאילו, לשמור את זה. שתי שאלות מצוינות. הבעלות על החומרים היא של מי שמעלה אותם, אנחנו לא טוענים אנחנו טוענים לאפס בעלות על החומרים, אנחנו רק בעלי הפלטפורמה, אבל לא בעלי התוכן. כל התוכן הוא בבעלות מי שהעלה אותו. דבר שני, אחד מהשירותים שאנחנו נותנים, אחד השירותים שלנו זה בלחיצת כפתור אפשר לייצר גיבוי או ייצוא של כל החומר הגולמי למחשב שלך, לצורכי גיבוי של מה אם יקרה משהו בעתיד, אפרופו מה שאמרת יהודית על התלות בגוגל, בבלוגר של גוגל, אז את יכולה להוריד את החומר הגולמי כפי שהוא, והוא יורד כולל כל הפוסטים והתמונות והביו וכל ההערות שיש שם והכל, כחומר גולמי את בעצם מקבלת זיפ פייל. בלחיצת כפתור את מקבלת זיפ פייל שיורד למחשב, את יכולה לשמור אותו, אם תרצי אפילו שנשלח לך דיסק און קי הביתה עם כל החומר, זה גם אפשרות באיזשהו תשלום פעות. ואיך אתם מתמחרים את זה? זאת אומרת, זה חודשי או זה חד פעמי? תשלום חד פעמי? גם יש את כל האפשרויות. זה יכול להיות חודשי, שנתי או חד פעמי. Okay. יש שלוש אפשרויות. או חודשי או שנתי או חד פעמי. ואתה יכול לתת נתקעת. בדיוק כשרצית לשאול. מה? כמה זה עולה? כן, אני אגיד לך, זה נורא פשוט. זה או 16 שקלים לחודש לאתר, או 144 שקלים לשנה. או 499 שקלים לחד פעמי. כלומר, למעשה ב-499 שקלים מקבלים אתר כזה, עם כל השירותים שסביבו, עם כל הפונקציונליות, והוא לא מוגבל בנפח ולא מוגבל בזמן. לכן אמרתי שהמחיר מצחיק. אתה צודק, זה מחיר יפה, מאוד מאוד יפה. הוא מצחיק. כן, הוא בסדר. מהרו לפני שזה יעלה. המחיר יעלה או שהאתר יעלה? אתר עולה כבר. אתר למעלה, הוא כבר 4 שנים. המערכת הזאת כבר קיימת
למעשה החברה קיימת 4 שנים, האתר הוא 3 שנים, משהו כזה. ויש גם בשפות אחרות, זאת אומרת, יש באנגלית? כן. לא הראיתי, זה בעברית ובאנגלית. האמת שיש לי כרגע דרישה לרוסית, כנראה שבקרוב זה יהיה גם ברוסית. התוכן של הזיכרונות יכול להיות בכל שפה, את יכולה לכתוב עכשיו בסינית. אבל כל התפריטים וההסברים וכל הסביב, כרגע יש עברית ואנגלית, ובקרוב יהיה רוסית, כנראה. יפה. טוב, אנחנו... יש עוד מישהו ש... אז נגיד לך תודה, סיני. נעמת לנו מאוד. עוד פעם את זה, את הכתובת שלו, אני לא מספיקה. תודה רבה, סיני. מאברהם. תצלמי את זה. נו, אז כן, אבל שיעלה את זה. אז תודה רבה ולהתראות לכולם. ובהצלחה. תודה רבה. תודה לכם. ביי. תודה רבה.